ניקול, חשבתי על זה כבר הרבה זמן. לא, זה חרה. אוקיי. ניקול, אני לא מפסיק לחשוב עלייך. למה נסעת והשארת אותי פה? אני יודע שהייתי צריך יותר להביע את רגשותיי, אבל... נו, להביע את רגשותיי, מה אתה אידיוט? מי כותב ככה? בגלל זה קיבלת בבגרות בהבאה 60, כי אתה דיסלקט. ניקול, זוכרת אותי? היה קצת דיסלקט והאפס שלך. זה שלא יודע לעשות ביסה, בגלל זה תמיד יש ריח של זרע מהזדינים שלו? בטח היא כבר פגשה באיטליה איזה בחור שיודע לחבס לבד, שלא משאיר כתמים על האסלה, שלפעמים הוציא אותה לבילויים שהם לא... היי, הגיע ל-VOD, החדש של וין דיזל. מתאים לנו, לא? קוראים לי אורן, אני בן 27. סיימתי שנה שעברה תואר בתקשורת ואין לי מה לעשות איתו. אני גר בתל אביב בדירה שכורה עם דוד שדולב כבר שנה. אני מרמה את העירייה שאני עדיין סטודנט בשביל לקבל הנחה בארנונה. אני לא ממש אוהב בעלי חיים. לא דיברתי עם ההורים שלי כבר חודש, ואני די בטוח שלא אכפת להם. וחברה שלי לקחה ממני פסק זמן ונסעה לחו"ל לשנתיים. היא אמרה פסק זמן, אבל אני יודע שהיא לא תחזור, ואם היא כן תחזור, זה יהיה בשביל להודיע לחברות הסתומות שלה שהיא מתחתנת עם פרלו. זה ארז, הוא בן 28. הוא גר שתי קומות מעל עם ההורים שלו. משום מה, הוא תמיד קורא לי אלון, ואני לא יודע למה. בדרך כלל אני פוגש אותו בחדר זבל. התחביב שלו זה לחטט באשפה יחד עם החתול רחוב המאפן שלו ששת. מה זה ששת? השמועה עליו הוא שהיה פעם נורמלי, ואז הוא אכל סרט ממש רע בהודו, וההורים שלו היו צריכים לבוא ולקחת אותו. אם תשאלו אותי, אני מאמין. זה לא יכול לחכות עד שאני אשים את הקניות בבית? הם לא יודע, אחי. עדיף שלא בעיקרון. טוב, אתה רוצה להגיד לי מה קרה, או שזה סודי? אלון, אתה יודע, אני אוהב אותך, אבל אתה חייב לדבר עם השותפה שלך על דירה. דבר איתה, תגיד לה שזה מפריע להורים שלי. היא לא עושה את זה בכוונה. ההורים שלי אומרים שנשמעת כמו מסור, כל יום מ-2 ל-4, בדיוק כמו שעות שאסור. טוב, אז אני אדבר איתה, אבל פעם אחרונה שניסיתי, זה לא עבד יפה. טוב, טוב, אל תשכח. זאת רונה, היא השותפה שלי לדירה. היינו פעם ביחד, אבל זה לא ממש עבד. אין ספק שמישהו היה צריך להגיד לי קודם שזה רעיון ממש גרוע להישאר לגור עם האקסיט שלך. במיוחד שההורים שלה עדיין חושבים שאנחנו ביחד ומתכננים את החתונה של החיים שלהם. היא לא ממש עושה הרבה חוץ מליוות ולנגן בצורה ממש כושלת בגיטרה. אני חושב ששנינו מדרבנים אחד את השני לא לעשות כלום. שלא תבינו אותי לא נכון, היא בחורה חביבה, כולם אוהבים לעשן עם רונה. אף פעם אין לה מישהו, אבל יש לה איזה 500 ידידים שמעריצים אותה. הייתי עוזב מזמן, אבל הדירה ממש זולה, והתרגלתי כבר לכל החרה שלה. היי מותק. מה נשמע? הבאתי את מה שביקשת. תודה, שים את זה שם, אני אבוא אחר כך. טוב. תשמע, זה יופי. אגב, ארז שוב דיבר איתי היום. שוב בקשר לגיטרה? אתה יכול להגיד לא ולהורים שלו, שאם הם כל כך נהנים מהנגינה שלי, הם מוזמנים. אולי בסוף הם באמת יענו. אני חושב שהם כבר שמעו אותך. תשמע, אני חוזרת היום לקיבוץ לארוחת שישי עם ההורים, אז הבית עומד כולו לרשותך. טוב. אני מרגיש שאם היית נותנת לי עוד צ'אנס, יכולתי להפתיע אותך. את הוצאת ממני דברים שאף אחת אחרת לא הוציאה ממני. אני יודע שאולי זה לא היה מספיק בשביל להישאר, אבל עוד קצת זמן הייתי משתנה שיט, לא משנה מה אני אכתוב, אני אצא סיסי. הבעיה היא שאתה אף פעם לא יודע מה הן רוצות. שתהיה רגיש וגיי, שתקה אותם. אני לא טיפוס שמאמר, אז אני תמיד אבחר באמצע. אבל אז הן אומרות שלא אכפת לך מכלום, ואולי יהיה לך כבר יותר טוב במערכת יחסים עם גופה. לי זה נשמע לא רע, דרך אגב. אבל אם ניקול זה היה אחרת, באמת הרגשתי שבשבילה אני מוכן לעבור לצד האפל. כן. אולי פשוט איחרתי. מה אמרתי? חושב שאין צורך. תגיד לי, מה היה עם הכיסא הבלאזה, אה? מתי תשלח אותו כבר לתיקון? זה תום. הוא עשה איתי שמירה כמה פעמים, ואחרי שתי שיחות נפש, משום מה הפכתי לחבר הכי טוב שלו. הוא כבר הופיע בעבר בטלפון שלי כ-אל תענה, אבל הבנתי שפשוט אין לי ברירה, והבן אדם הזה יהיה חלק מהחיים שלי עד יום מותי. תום השתחרר מזמן מהצבא, אבל הצבא לא ממש השתחרר ממנו. זה הבן אדם היחידי שפגשתי שהמילואים זה מה שמחזיק לו את החיים. הוא גם מהאנשים האלה שלקחו את כל מה ששלילי בתרבות התל אביבית, הוא תמיד בא אליי בלי להתקשר. קיצר, מה, אתה מחזש או שאתה בא לשתות משהו? כן, סבבה, אני רק רוצה לסיים את המכתב הזה. עוד פעם המכתב הזה?
די, אורן, מספיק. אתה יודע מה אתה צריך עכשיו? כוס בירה. סמוך לסחבק, עצה שלי זה עצה. תחשוב שאתה נמצא בשמירה, ואתה רוצה לשבת, ואתה צריך מישהו שישמור עליך מהמפקד. אה? כן, מניח שאתה צודק, אבל... תשמע, אני חייב להגיד לה איך אני מרגיש. אורן, אם נהיה כנים לרגע, אתה עובד על המכתב הזה כבר קרוב לחודש, בשביל מישהי שאתה בקושי מכיר. היא בכלל באיטליה לומדת דוגמנות, או עיצוב, או הנערף מה היא עושה שם. כן, אבל מה אם יש סיכוי שזה זה? שזה מה שצריך לקרות? אז גבר, זה יקרה גם ככה. יאללה, בוא. אני מזמין הפעם. The red line, my tracks go tingling anyway. Ona? What the sapo? אהבתי מההורים שלי. תגיד, כשמזמינים אותך לארוחת ערב משפחתית בקיבוץ, מה אתה מבין מזה? ארוחת ערב משפחתית. בקיבוץ. בדיוק! אני נסעתי 3 שעות לפאקינג קיבוץ הזה לארוחת ערב משפחתית, וכשאני מגיעה מה קורה? פה אירונה, הולכים לאכול בחדר אוכל. אוקיי, ו? מה ו, אורן? מה ו? למה אתה תמיד כל כך אדיש לכל מה שאני אומרת? אני לא נסעתי 3 שעות בשביל לאכול בחדר אוכל. זה כמו שאומרים לך, בואי, הולכים למסעדה. ואז אתה מוצא את עצמך תוכן צ'יפס בבורגראנץ'. אתה צוחק, זה לא מצחיק, אופי, אפשר כבר לדבר איתך, בכלל לא אורן. טוב, אני מצטער, תשמעי, עובר עליי משהו בזמן האחרון. עובר עליי משהו, מסכן שלי, עובר עליי, אנחנו לא מתקשרים, אורן, כבר אי אפשר לנהל שיח, אי אפשר לנהל, אנחנו לא נותנים. די, תירגעי, ותפסיקי עם המשפטים הרגשנים האלה מטלנובלות שלה. לא, מטלנובלות, לא רגשני, וזה לא הביצים הנכונות. מה? זה נראה לך כמו ביצי חופש?